כן, גבירותיי ורבותיי, ערב טוב וברוכים הבאים להזמנה להופעה של מרסדס בן. ביום 13 לחודש וביום 14 לחודש אנחנו עושים צמד מופעים חגיגים מטרפים. מטרפים וחסרי יכולת לשיגעון. משוגע. וטרפות ש... אני הייתי בקודם? טרפונס. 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 יש שיגעון של צמד מופעים חגיגים. משוגע. טורפים שאנחנו ב-13 וב-14 לחודש. ואין דברים כאלה. והראשון יהיה שם בברבי הזה. והשני יהיה בירושלים, בברצלונה. הזמר. ברצלונה. בזפה. זפה. בזפה של ירושלים. יהיה. בשני. טרפה עוד יותר, ואורחים. ואורחים. וקרחנו. ויום לפני זה בפארבים. תדבר להם, תגיד להם. בפאבים הולכים. יום לפני זה יוצאים. וכל הזמן. כל הזמן שומרים על מצב רוח. במצב רוח. וטרפות. בקבוקי מים. זהו, אז מי שרוצה שיבוא.